אז שלום לכולם, היום אני הולך להעלות את ברוק ל-750 היום אני הולך להעלות את ברוק ל-750 איתכם בסולו שואודאון, ויאללה בוא נתחיל. אני עושה חשיפת פנים ב10 סאבים חבר'ה, אז תירשמו להראות, תשימו לייק ותשתפו גם לחברים. אני רוצה להעלות כמה שיותר מהר. אני אעשה גם סרטוני פורטנייט דרך הטלפון, אני לא יודע יש לי גם פה בטלפון חבר'ה. אני הולך לעשות דמות סרטון, תגידו בתגובות אם אתם אהבתם את הסרטון, ואם אתם רוצים עוד סרטון ברולסטארס של עלייה ל-45,000 וידאו, או שאני אעשה מפיק 2, אולי אני אעשה גם לג'נדרי ודמות יוקרה 3. תרשמו בתגובות. ביירון, איפה אתה בא? עוד כפתה אותך ראיתי. For real? חבר'ה, כל מי שכאן להירשם לערוץ, אני אעשה מתישהו לייב. אני אעשה בחופש הגדול לייב, תיכנסו אליו. בר לי די, נגד ביירון. יש שתי ביירונים או שאני אוי די כבר. אני רואה, הרגתי אותו והוא הרג אותי, איזה כיף. טוב נמאס לי, מה זה נמאס לי? עד ש... פרמג ממי, למה אתה לא מוסיף את עצמי? עושים אתם דברים. פייפר לא. לא יפה. תעשו את הדברים מהחבט. שאני ילד מפונק, חבר'ה לא סתם יהיה, אבל אני מפונק. בוא, you know skill. Oh, yeah, baby. וואי, הפצע! וואי, מג, יא חלמית, יא חכמית, יא שחקנית. שקט. How are you guys? וואי, אין לי פליטה. How are you? יאללה, אנחנו 705 גביעים. יאללה חבר'ה, להירשם לערוץ. טוב, עוד מה לעשות. אני אעלה את הסרטון כמובן. טניס פאן. איזה מוד. לאן אתה בורח? זה בדיוק יקר, אני בא לחפש אותך עם הגאדג'ט טילה הפצה. אוקיי, לא אתגר, אתה הסיבה היחידה שאני מתתי בגללך בפעם הקודמת, למרות שאני פיצצתי אותך עם הייפר. אני הדמות הכי גרועה במשחק שיכולה לפוצץ אותי. אמרה
קשה לי, יאלוים. אוקיי, you got skills, mother. מייפל החרשן. Boombox, baby! מייפל יא חרשן. נייס. You got destroyed! For real? אוריו? I'm מן balling! הסתם איפה הבן אדם? Oh, no, you didn't! Okay, you got skills. It's time to level up. איך היה לו 10? מה קשור עכשיו הייפר צ'ארג'? חבר'ה, תכתבו לי בתגובות איך הוא היה ב10, אני תכף אראה את הריפלי. לא משנה, לא תכתבו. צ'סטר רוצה Time to move to the boombox school. We back. גם שהרבשתי עכשיו שלום שאלות. אימא יומניות. ביי ביי. אני אוהב את המשחק הזה, חבר'ה. ותשתפו את הסרטון ותשימו סאב ולייק, לא לשכוח. חבר'ה. זה הסתגלון שלי, את התיבה הזאת פה, ואני מחזיר את זה פירומן אחרת. אוקיי, יוגסתי. למה אתה לא בא? יא פחדן, יא Take the L. Whoa! וואו. Oh, no, you didn't. Okay, you got אבל skills. למה קורן? וואו, עליי מיליון שנה אחי, מחכה עם הזה שלו. Mommy, can you please let me do this? Let's do this. I am a super dead. I am the super dead. I am the superman. Superman. בואי לפה כבר, לילה. אמא נעשה לי המטורפת. ירון הייתי. Turning up the boombox. מה זה הדבר החרשון הזה? I scored. Oh yeah, turning up the boombox. שבת בבוקר, יום יפה, אני צורר אחר. I scored. Oh yeah, turning up the boombox. Weighing down
Level up. אדגר יפלצן, ישחצן, יעקצן. You gotta be kidding. רגע, פרל, אבל אני מסופים, את לא יכולה להפריע לי. כן, חבר'ה, זאת אחותי המלכה. For real? תכירו את פיפה. I was lagging. חבר'ה, מי שרוצה יכול להיות לי פרנדוס. וואי, כמה הם טובים כבר. Let's do אני רק this. מנסה להעלות אותו ל-750 היום לסרטון. תרשו לערוץ. אני לא סתם מרגיש שזה יותר מדי. אני חייב להפוך גם תשתפו את הסרטון שאני אעלה עוד יותר בסאבים. ותיתנו לייק. לייק. רוקט ליג. בוא, מה קרה? הנה פרנק הפחדן. בוא, מה קרה? הנה פרנק הפחדן. פרנק הוא באמת מפחד. Bullbox, baby. אח שלו תנשום רגע. אין פעם שחק. לא, זה היפר צ'וי. יואו, אחי. בוא. Gotta flex. Whoa. אמא לכפרה, אחי, תנשום רגע לפני שאתה עובד. מחתי. הגדול והענק של פרנקיו. Move those feet to the bullbox beat. וואלה, I'm so dead. Gotta flex. Whoa. Yes. לא! תשמע, יש לי מפריע לביבי. תודה ביבי, ביי. תודה ביבי, ביי, שנתת לי את הניצחון. Ooh, you got destroyed. ביבי שנתנה לי את הניצחון. איזה קלאס. האם זה הולך להיות המשחק לעלייה 50,000? איפה כתוב 750? Gotta get that loot. למה אליי? באמא שלך ניסים כל האורלרים שיש פה הם 8, דווקא עליי יש לך פה 8 באורלרים, 9, אני 10. מה? Vipers and discounts. Woo! Take the air. Move those feet to the boombox beat. For real? פופר בכמה הולכים. Ooh, you got destroyed. טוב חבר'ה, זה היה הסרטון להיום, אז נתראה בפעם הבאה, ביי!